צוינו 69 שנה להטבעת אלטלנה מול חוף פרישמן. האם יש להכריז על אנשי האצ"ל כקורבנות לסוג של עלילה? כך כותב למשל שלמה נקדימון בידיעות אחרונות, אומר, סיימו את הפרשה הזאת. תכננו אותם, שלום לדוקטור אורי מילשטיין ידידי, כמה כיף לראות אותך שוב. גם אותך. יפה. בעצם אנחנו, ככל שהפרוטוקולים נחשפים וכו', וזה בעצם מה שנקדימון אומר, ברור שהאצ"ל לא התכוון לבצע פוטש על מדינת ישראל הקטנטנה, אלא לספק באמת נשק לאנשיו בירושלים. אני צודק? לא צריך מסמכים בשביל זה, זה היה ברור מההתחלה. זה היה ברור לכולם וזה היה ברור גם לבן גוריון. כי כל הפרשה של אלטלנה זה לא איזה חשש שיהיה מרד. אתה יודע למה? כי לאצ"ל לא היה מספיק כוח להתמודד עם הארגון ההגנה, עם הפלמ"ח ועם צה"ל. זה היה ברור, זה גם היה ברור לבגין. מה שרצו לעשות זה להראות שהם מסוכנים, שהם אנטי-דמוקרטיים, שהם פשיסטים, ולכן אל תצביעו בשבילם בבחירות ש... יהיו אחרי מלחמת העצמאות. כלומר, אתה בכלל חושב שכל הפצצת אלטלנה הייתה ניסיון כאילו לחסל את חירות כתנועה פוליטית, את האצ"ל, את חירות כממשיכתה? טוב, חירות עוד לא הייתה. לא, אבל כאילו מה שלא היה... זאת אומרת, בן גוריון כבר אומר, ברור שיהיה פה מנגנונים פוליטיים, הנה זה דרך לגמור להם את האפשרות להיות חלק מממשל לגיטימי. תראה, המשחק הוא משחק יותר מורכב. אוקיי. עכשיו, המשחק הוא כזה שתוך כדי מלחמת העצמאות היה סזון. והיחידה הזאת של הסזון נקראת יחידת אברהם. ובראש יחידת אברהם עמד יהודי אחד מקיבוץ של השומר הצעיר, כהן. והכהן הזה דיווח שהם רוצים לעשות מרד. עכשיו, אף אחד לא בדק ולא ראה. זאת אומרת, יש לך מסמך. מה המסמך? אותו כהן מדווח שהנה יש איזושהי כוונה לעשות מרד. הדבר הזה של אותו אחד מהשומר הצעיר, הייתה להם... כוונה בזה, והכוונה הייתה קודם עוד בפרשת הטבח בדיר יסין שלא היה. כן. אנחנו מוכרחים את הימין הזה הפשיסטי להשפיל כמה שאפשר, לא נעשה איתם ברית עם רוצחי נשים וילדים, ולא נעשה ברית עם כאלה שרוצים לעשות הפיכה או לעשות הפיכה צבאית. כשבאותה שעה אנחנו מזכירים שבן גוריון לא פחות חשש מאנשי השומר הצעיר והפלמ"ח בגלל הקשר שלהם. הרבה יותר חשש. וגם צריך לומר, אולי באמת היה לו סיבה לחשוש. אבל אני שואל אותך, אבל אתה יודע מה יוצא? יוצא, וזה מתקשר גם לפרשת ילדי תימן והסיפורים שנחשפים על נישואים וכולי. יש כל כך הרבה דברים שצריך לחשוף. למה, למה, למה הדברים האלה לא צפים? למה אנחנו לא מוצאים את זה החוצה? לפחות 70 שנה עברו, בוא נעברר את הדברים. מה שקרה הוא שהשלטון ביישוב היהודי, לפחות מאז 1935, היה בידי, נקרא לזה ככה, מה? במונחים של היום בידי השמאל, אז קראו לזה בידי מפלגות העבודה או מפלגות ההסתדרות. הפועלים. הפועלים יעני, רובם לא היו פועלים, אבל נגיד נקרא להם פועלים. והתפיסה שלהם הייתה תפיסה בולשוויקית. מה זאת אומרת בולשוויקית? שהמפלגה זה העיקר. ובמפלגה יש דבר שנקרא ריאליזם סוציאליסטי. מה הוא אומר? אין דבר כזה אמת או שקר. יש מה שטוב למפלגה ורע למפלגה. מה שטוב זה אמת, מה שרע זה שקר. אתה תביא זה עם הפלטוני כזה, שמאלני. הם עשו את זה כתרבות של היישוב, וזה כמובן תרבות של המדינה. ואת זה קיבלו לא רק הפוליטיקאים, אלא גם הפרופסורים וההיסטוריונים והעיתונאים. ואז הייתה מין תפיסה שמה שטוב לבן גוריון זה נכון. מה שטוב לבגין זה לא נכון. ואם אנחנו נמצאים למשל בפרשה הזאת של התקפת האצ"ל על יפו למשל, זה רע מאוד. לעומת זאת, אם בו זמנית גבעתי עם שמעון אבידן תקפו את יפו מאחורנית ונכשלו, זה טוב מאוד וזה צריך לספר. זאת הייתה התרבות. ועד כדי כך שאפילו בקצין חינוך ראשי של צה"ל, אסור היה לדבר על ההתקפה של האצ"ל על יפו, כי זה מי יודע מה. לא יודע, אני קצין, צריך לדעת, עדיין אני לא יודע למה לא שרו את המנון ביתר בטקס באלטלנה האחרון. אני רוצה שאותך, אורי, אתה בעצם, אתה עושה עכשיו מבצע גדול, ואנחנו כולם מאחלים לך, אתה כותב 30 כרכים על מלחמת השחרור. חושף את הכל, את כל ידיעותיך. הכל. וכדי לסייע לך, אני אומר את זה, צריך להיכנס לדף הפייסבוק שלך, אורי, יש לך דף פייסבוק. נכון. בדף הפייסבוק יש פרויקט אדסטארט, ומי שחשוב לו באמת זה להיסטוריה, זה לשמר את ההיסטוריה ולשמר אותה בצורתה, אני מקווה, האמיתית, שלא מתחנפת. בלי צנזורה ובלי כלום. עכשיו, אני הקדשתי
50 שנה למחקר, ועכשיו אני מעלה את זה. מה שמוזר, שאנחנו 70 שנה להקמת המדינה, ועדיין הממסד לא מוכן לחשוף איך באמת הממסד התפתח. אבל הממסד ימני, למה הממסד לא מוכן לחשוף? אורי מילשטיין, דוקטור אורי מילשטיין. אנחנו הרי ניפגש פה בקרוב. תודה רבה. ניפגש, כן, תודה.